הוי חנה זלדה אשתי האהובה, חג החנוכה הגיע ובא, ובחנוכה נפשי מחשקה לכל לביבה, חמה ומתוקה. הוי רבי קלמן אישי היקר, אצלי במטבח קמח לא נשאר בעלי היקר, ואיך זה אוכל להכין לביבה בלי קמח בכלל? קמח, מה בעיות? אז רבי קלמן שינס את מותניו, חבש כובעו, נעל מגפיו, השוק הדוהר, קונה ומהר, סקמח לבן והביתה חוזר. חנה זלדה! הנה חנה זלדה אשתי האהובה, הנה לך הקמח להכין לביבה, כי בחנוכה נפשי מחשקה לכל לביבה, חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, אצלי במטבח שמן לא נותר בעלי היקר, ואיך ייתכן להכין לביבה עם שמן לי אין? שמן, מה בעיות שמן? שוב משנס רבי קלמן מותניו, חובש כובעו ונועל מגפיו, השוק הדוהר, קונה ומהר, כת שמן טהור והביתה חוזר. חנה זלדה! הנה חנה זלדה אשתי האהובה, הנה לך השמן להכין לביבה, כי בחנוכה נפשי מחשקה לכל לביבה, חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, אצלי במטבח לא נשאר סוכר בעלי היקר, ואיך זה אפשר להכין לביבה בלי טיפת סוכר? אני שואלת אותך איך? מה בעיות סוכר? עייף רבי קלמן נפשו עצובה, נועל מגפיו וחושב על לביבה, לשוק הוא חוזר, רעב עוד יותר, סוכר הוא קונה והביתה דוהר. חנה זלדה! הנה חנה זלדה זוגתי האהובה, הנה הסוכר הכיני לביבה, כי בחנוכה נפשי מחשקה לכל לביבה, חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, שמא נדחה הלביבות למחר בעלי היקר, הן איך זה אפשר להכין לביבה כשהכוח נגמר? כוח? מה בעיות כוח? אז רבי קלמן חולץ מגפיו, לובש הוא סינר, מפשיל שרבוליו, ולש הבצק, יוצק ויוצק, צוחק אחרון רק מי שצוחק. לוקחים קצת קמח, קצת סוכר, קצת שמן וללוש, העיקר ללוש. אוי זה מתנפח. חנה זלדה! אוי חנה זלדה, בוקר כבר בא, עיניי פקחי, הנה לביבה, כי בחנוכה נפשנו מחשקה לכל לביבה, חמה ומתוקה.